הקורס של צביקה העביר לנו בקאוצ'ינג פשוט שינה לי את החיים. אני פשוט מרגיש שאני מנצל את החיים בצורה ממש מיטבית. מה שבעבר, כאילו, אני הייתי מרגיש שאני עובר את היום ומספיק 20%, 30% ממה שתכננתי או בקושי תכננתי. עכשיו אני בא מתוכנן. אני מגיע עם סדר יום ברור, מה אני רוצה לעשות, וכמעט מגיע ל-100% או אפילו 100% ממה שאני מצפה מעצמי, וזה סיפוק גדול מאוד. זה בתחום האישי שלי, אני גם עוסק בחינוך, ואני יכול להגיד שהתקשורת שלי עם תלמידים נהייתה ממש מעולה. אני יכול הרבה יותר לכוון אותם על פי מה שלמדתי, על פי מודלים שלמדתי. יכול להציב בפניהם מטרות ולגרום להם קצת להיות יותר רציניים ומכוונני מטרה. תודה רבה, צביקה.